חברים, היום אנחנו מצלמים עם ציוד חדש, קוראים אותו סטביליזטור כזה, שעוזר לנו לעשות סרטונים טובים יותר בעזרת השם ובעזרתכם. חברים יקרים, תודה רבה. כל מי שתומך בנו בפטריון וקונה לנו כוסות קפה, בזכותכם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לרכוש ציוד חדש ולהשתפר. תודה רבה חברים. בזולפת בסטמישות, דיני דיוון הדורם, בהם פרוון הדורם, סרידון הדורם, היי דיבר ג'ון ביו, שירין זבון ביו. שלום עליכם, אסלאמו עליכום, זדרסטוויטי דרוזיה, אתם סופים במתכונים מאלף עתה ומאחורי המסלימה נמצאת ראייתי המקסימה מהרנגיזינה בזעדה. שלום. ואנוכי הקטן והסעיר מקס מלכיאל. היום אנחנו נעשה ביחד בעזרת השם. מן סופגניות נעשה פונצ'יקים כחזריז, אני קורא את זה פונצ'יק, איך את זה קוראים? בברית המועצות לשעבר. יעני סופגניות בשביל עצבנים, כמוני. בלי שמרים ובלגן, זריז. אני אקח, אני לקחתי 300 גרמים של קמח. אני מוסיף בסא אחת, בסא. זאת בסא. כסת מלח. 3 כפות של סוכר. בערך כפית של, ככה כפית של אבקת אפייה. ככה 3/4 כפית של סודה לשתייה, סבבה. קסת תמצית ונילה, מי שרוצה, לא חייבים. אני אוהב, נראה לי ונילה זה דבר טוב, אני אוהב את הריח של ונילה, עושה לי ממש טוב על הנשימה. יוגורט 150 גרמים, ואתה חברים שמן. עכשיו מה רציתי להגיד לכם? שמן נשם לפי עין ככה, לא יודע, 20-30 גרם, משהו כזה. בפסח אנחנו אומרים מה נשתנה הלילה הזה. אבל העניין של מה נשתנה שייך בכל החגים שלנו. בכלל, לא רק חגי ישראל, בכלל חג, אצל כל בני אדם, חג זה משהו שונה, זה לסיים מן השגרה. ולעשות משהו שונה, ויש תמיד בחג העניין של מה נשתנה ונהפוכו, דברים כאלה. לכן חברים, אני מבין שחשוב לשמור על הגזרה ולשמור על הדיאטה במשך ימות השנה, אבל בחנוכה המשואה זה בשמן. יש אנשים יופו את הסופגניות, קוראים אותו בתנור, כדי לא לאכול שמן. אבל חברים, זה לא שייך בחג, בחג צריך לאכול הכל, אחר כך להמשיך עם הדיאטות ועם כל מיני דברים כאלה, סבבה. כמובן צריך לשאול את הרופא או את הרב, ולא להגיד מקס מלכיאל אמר בטלוויזיה וקורא אותו ביוטיוב. זה אני אומר את דעתי, זה הלכה בשבילי, סבבה. זה מה רציתי להגיד לכם, כי באמת מאוד חשוב, אני עושה סליחה, אני עושה בסק. מאוד חשוב חברים, בחג הזה להדגיש את העניין של שמן, כי שמן זה אור, ואור זה דבר שאי אפשר ללמוד בלעדיו. זה האסנס, זה המהות של הסלף אימג' של העם שלנו, של העם היהודי. זה זיצנלר, זה לשבת וללמוד, זה מאוד חשוב. לכן אין חנוכה בלי שמן. נעשה ברלינרים, נעשה מה שאתם רוצים, פרשקי, וטבע, אבל שיהיה הרבה שמן. ככה זה המנהג. זה הבסק שיצא לי, שם אותו בצד, מכסהו בקערה, ונותן לו לנוח ככה 15 או 20 דקות. בן אדם בא אצל רופא, אומר לו, רופא, דוקטור, יש לי בעיה עם זיכרון. הדוקטור אומר, האם זה מזמן? הוא אומר, מה מזמן? אומר, זיכרון, איזה זיכרון? זה מה שקרה לי היום. הכנתי את זה ואת זה, ושכחתי לשים. רציתי לשים את זה בבסק. אבל זה בסדר, אפשר גם בלי. מי שרוצה, אוהב את הקטע של פרי הדר,
לקחתי תפוז, רציתי קצת לגרד את הקליפה אל תוך הבשר, אבל שכחתי, מה לעשות? ילדצ'קי. קיצור, שמתי כבר את השמן להתחמם, ואנחנו לא רוצים שמן חם מאוד, אלא שמן ככה, מה שנקרא, מי שיש לו תרמומטר, הכי טוב 170-180 מעלות. בין 170 ל-190 מעלות צלסיום, צלסיוס, אני אף פעם לא זוכר, זה הטמפרטורה. אבל רוב בני אדם, אני מניח, אין לנו תרמומטר, תרמומטר לשמן, לכן אנחנו ככה בערך, יש בינונית. אם אתם רוצים, זה מתפתח יותר מדי מהר, אז תנמיכו את האש. צריך חכמה עיניה בראשה, ככה לראות מה מוסף בשטח ולפעול בהתאם. חברים, רידדתי את הבשר ככה כעובי אצבע בערך, קצת פחות, קצת יותר, לא נורא. עכשיו בעזרת כוס, כולם יודעים, נכון? לא צריך להסביר. עכשיו, אנחנו רוצים לעשות פונצ'יקים של אחינו האמריקאים. בלי האמצע, את האמצע אנחנו נוסעים ככה. אפשר לקחת כוסית של ערק, קטנה, להוציא את האמצע. את זה אל נא תזרקו, אנחנו גם נתגן אותו גם. ככה, בסדר? או, אפשר פה להשתמש בכזה. מכסה של בקבוק, למשל, גם כן אפשר. הנה, עובד, סבבה. אפילו יותר טוב. זה נראה לי יותר טוב אפילו, כי אני לא רוצה חור גדול מדי. וחברים, זה זמן לחשוב על פילוסופיה. החור של הדונלד, אם זה דבר ממשי, אם זה דבר שקיים, סבבה, יאללה צ'קי. אתם רואים כבר זה עושה גול גול גול, השמן עושה גול גול גול. אני מנמיך את האש ככה, שלא ישרף לי שום דבר. ויאללה, בשם השם נעשה ונצליח. חברים, בערך כדקותיים, אבל אל תסתכלו על השעון, תסתכלו על הסופגניות עוסמן. זהו חברים, גם בצד השני על אש בינונית, ככה לראות כשאתם מרוצים מן הצבע, סימן שזה מוכן. תראו, הצד השני גם כן נראה סבבה. נשים על נייר סופג וניתן לו פסד ככה להירגע. יאללה שקי חברים, עכשיו הקישוט. אני שם פודרה, קוראים אותו אבוקד סוכר. מי שרוצה לשים סוכר ממש, ישים סוכר. עכשיו, המסתי קצת שוקולטה, הביאו לנו חברים מארץ ישראל, הביאו לנו כי ביקשתי. אמרו לי מה להביא לך, אמרתי תביאו לי שוקולטה עם פרה, ככה מארץ ישראל. והמסנו, עכשיו נעשה ככה, זהירות, נעשה ככה, נשים פה מלמעלה, עד כזה, כן, בדיוק מירי קוראת את מחשבותיי. עכשיו בואו נטעם ונראה איך הוא נראה מבפנים. אני אוהב את הפונצ'יקים ככה סטרייט, בלי כלום. תראו, ככה נראה. מירי אוהבת את זה, זה מה שחשוב. וזה מה שרציתי לספר לכם היום. תודה רבה שהייתם ממנו, תודה שספיתם בסרטון. חג אורים, שמח חברים, ונתראה בעזרת השם בסרט הבא. יאללה, שלום. Thank you.
ای مطلع مطم دیری کمون دردش با جون بیو ای مطلع مطم دیری کمون دردش با جون بیو ای بیو